לא! אוי! לא יהיה חלב. מיסו רונלדו? רונלדו. רונלדו, אני לא יודע מה זה מיס. שלום, שלום, שלום. איך עברה השבת עליכם, איתנו? איך עברה, הנה, תלבשו את המשקפיים, איך עברה השבת? אה? או, אתם עכשיו בתוך המשקפיים. או. חרה, בסדר, קורה לפעמים. דניסה, תנסה לי, לא, רק אם היה לך כסף, אז הייתי אומר כן. שלום, שלום. עברה מצוין, יופי, שמח לשמוע שהיא עברה טוב. הצבעתי לך לטיקטוקר השנה, You are my king of the goat. נס ציונה, אתה ל-4-3 על הפועל תל אביב? מה, אכפת לי. אפשר נשיקה? מה? ליד הגב גבר. תשלחו לו שפם עם כובע, תקשיבו לו. אני צריך להיות ארס גדול. היי גיא, אני שמן? כן. אתה גר במזכרת בתיה? יופי. פלקס. פלקס. תצביעו לתליה, באח. נכון, עוד מעט האח הגדול. לא אכפת לי, כי זה עולה כסף להצביע, ואין לי כוח להצביע לאף אחד. זה עולה כסף. נראה לכם שאני אבזבז כסף בשביל להצביע למישהי שאני גם אפילו לא ראיתי את הסדרה שלה? מה אני צריך את זה? מי אתה רוצה שנצח היום באח הגדול? חד משמעית, דיאן מהאח הגדול. אני אוהבת אותך? לא, אני יותר. זה לא עולה כסף. אני זוכר שמשהו עולה כסף. יש לך עכביש בשיער, לא נורא, זה לא מפריע לי. וזה אתה מחר או מחרתיים, ברור שאני מחרתיים, יא נועה ממבר. רגע, אני מחרתיים? פתאום אני מחר. אני מחר או מחרתיים? אני לא זוכר אם, רגע, אני צריך לבדוק אם אני... מה התאריך היום? שיט, אני לא יודע מה התאריך היום. מה התאריך היום? צ'אט, מהר, מה התאריך היום? מה התאריך היום, צ'אט? צ'אט, מה התאריך היום? צ'אט! צ'אט, לא התגלחתי, צ'אט, מה אתה, היום ה-17? רגע, צ'אט, חכו שנייה, אוי, שיט, רגע, מתי אני מתגייש? רגע, אולי זה מחר? רגע, אוי לא, איפה? אוי לא, איך, רגע, יש מוצא, אני מתגייש מחר, רגע. צ'אט, הכל בסדר, צ'אט, הכל בסדר. אני מתגייס עוד יומיים, לא מחר, זה בסדר. זה בסדר, אתם לא צריכים לדאוג. אתם לא צריכים לדאוג. זה בסדר. זה בסדר. זה עוד יומיים, זה לא מחר. זה עוד יומיים, אל תדאגו, גם הכנתי לכם מלא סרטונים מראש. אז זה בסדר. תודה רבה על הוורד, מעריך המון. זה בסדר. ארידור רואה את ביתר, ארידור לא רואה כדורגל, הוא רואה גולף. זה מה שהוא אוהב. הסרט עם הסוף של החציל מצחיק, שמח פשוט, אני שמח וזהו. אבא שלי באמת עזב אותי, כן. My boy! My child! My little child friend, my boy! אני הולך את ביי, תודה רבה, תעשו סאב! זארק בוי! My child, my only child! My little child! שלום! אני לא יודע מי זה אלקנה נבו, אבל זיכרונו לברכה. אני לא מדובב את דרור, תודה רבה זארק בוי! My son in law! My בן שלי! יא מלך, אני לא, מי זה אלקנה נבון? אני לא, רגע, אלקנה נבון זה בויה, אחויה, לא יודע, ויתרתי לעולם, גם בזמנים קשים אני, זה? חלק, סבתא שלי, זה מזכיר לי סרטון שאני צילמתי היום. תודה על הוורד! כן, זהו, מה הוא נפטר? לא, אין מה, הוא גר בעיר שלי, הוא במזכרת בתיה, הוא גר פה. הוא גר 5 דקות ממני. זה לא בנזיני. ארידור אוהב את עמית פורטל, עמית פורטל אוהב את ארידור, זה קודם כל. איך הולך עם המורה וה... תודה על הוורד! תעשה את החיקוי של ארידור,
אתה פשוט צריך לדבר כמו ילד, תודה רבה על, על, על ה-11 ורדים. אני מעריך את זה מאוד. יש פה פילטר של ארידו, וואי אחי, אני צריך לעשות לייב של ארידו. היי! My lonely son, my child, my one and only child, my child, Zark boy, my son, my son. יואו, Zark boy, יואו. כל החיים אני חיכיתי לך. איפה היית כל החיים שלי? תודה, Zark boy, תנו סאב לזארק בוי, כי הוא המלך. אתה מתגייס לקרבי, לא, אין לי את הפרופיל הזה, ואני בעתודה. 64. תודה, Zark boy, you are my king of the one. זוכרת עם הסרט של דרגון בול? אני לא יודע, היו הרבה מאוד אנשים בסרט של דרגון בול. איפה, האם יש פה פילטר של ארידור? זה מה שבאמת מעניין אותי. זה הפילטר של ארידור? סוג של אני ארידור, אני נועה, אני חברה של ארידור. אחי, מה הולך עם הפילטרים המוזרים? למה יש את זה ולא פילטר של ארידור? מה אתם רשמתם טוויטר? מה זה בכלל לא? אוקיי, בסדר. אני טעמת קראנץ' פיסטוק? לא אכלתי בחיים קראנץ' פיסטוק. בחיים לא. דאפו, וואו. שכחתי להעלות היום את הסרטון עם הדאפו. לא, אני אעלה אותו אחר כך. בסדר. יא שולחן, יא כיסא. דניס, מתי ילדים? מחר. העם דורש חזרה את הג'וק. איי, Zark boy. מה שאתה לא יודע, שהיום צילמתי סרטון עם הג'וק שעל הקיר, ואני לא יודע אם להעלות אותו מחר או ביום שני בבוקר, בגלל שזה גם קשור לטירונות שלי. אז אני לא יודע אם ביום ראשון או מחר, אני לא יודע. שלום, שלום לכולם, שלום. אני שולח לך מכונית, אתה מביא לי עוקב, בסדר. לארידור יש חברה, כן, לארידור יש חברה, נועה חברה של ארידור. זה לא בנזיני, זה רונלד. שלום, או, רותם! Mason, my second child, my adopted son. המומץ שלי ילד. תודה רבה, אני מעריך מאוד את הוורד, מרותם, מייסון וגם Zark boy, תודה רבה לכם. תן אוקיי, ברכים, תודה רבה מייסון. נועה מקשה על ארידור, ארידור הוא מעמיס. תודה רבה מייסון, רותם, מייסון. דניס ימלך, תן לנו. אני לא פורש, אני לא יודע איפה שמעתם שאני פורש. אבל אני לא קרוב ללפרוש, אל תתקשרו לשום מספר, והילד הזה גר במזכרת בית, מה זה? או, ורגו, או, ורגו סטאר, you see, ורגו סטאר סיין, מה עוד יש פה? מה זה? פלו מי, פלו מי, או, פלו מי, רגע, מה זה? Ask me anything. Oh, ask me anything. Oh, welcome. Welcome, my child. Oh, gift צרפן. So, wow. מה זה מיוזיק? יש פה מוזיקה. מה עוד יש? אלקטרוניק. תודה, Zark boy, מעריך. וואו, מה זה ג'אז? לא אהבתי. מה זה? רומנטיקה. זו מוזיקה רומנטית. או, סליחה, או, זו המוזיקה, לא, תבטל את זה, לא. איך אני מבטל את זה? אני לא יודע. סליחה.
ראו, סליחה, אני טיפה, סליחה, אני טיפה, זרקבוי, תודה רבה על הורדים, אני מעריך אותך המון, אני לא שומר שבת, תודה זאת לינור, זאת לינור? זאת לינור! תודה רבה על הכדורים, זרקבוי, תודה רבה, רותם, תודה רבה, אני מעריך אתכם המון. תודה רבה, אני מעריך את זה. מעריך את זה מאוד. או, זרקבוי, וואו, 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 או, לא, זה נפל מהקיר, לא, איזה פלקסים של קינג, אחי. הנה. תודה רבה, זאת לינור, תודה רבה, סליחה, לא הסתכלתי כי נפל לי דברים מהקיר. ולרותם, תודה רבה, וואו. תעשה שריר? אתם רוצים לראות שריר? אתם יודעים, אתם... תודה רבה, סמיילי, תודה רבה, סמיילי מחייך על האוכל, זה ממתקים? תודה רבה על הממתקים, תודה. תודה רבה על הממתקים סמיילי ורותם וזרקבוי וזאת לינור, תודה רבה לכם. אני דניס, ראיתי אותך בבית ספר, בבית בבית ספר, אתה זכית בטיקטוקר השנה, אני אדע או מחר או ביום שני אם ניצחתי. אני לא יודע אם אני אנצח, אם זה, אם כן מגניב, אם לא בסה. תודה רבה זרקבוי ורותם, אני מעריך אתכם המון, תודה רבה. אגב, אתם חושבים שאני לא חזק? אתם חושבים שזה לא שריר גדול? אז הנה לכם מחשבון. מחשבון ליד היד שלי. זה מחשבון וזה היד שלי. זה היד שלי. זרקבוי, תודה רבה. מה אתם חושבים, שאני חלש? אה? אתם חושבים, זה מחשבון וזה היד שלי. אתם מבינים את זה, כן? זו היד שלי וזה מחשבון. זה מחשבון. מה נראה לכם שעשו אותי באצבע? עשו אותי בעשר. תודה רבה על הפרדים, מעריך את זה המון. My children, my, כן, אני עסוק בלייב, נועם, אני אענה לך אחרי הלייב, I'm so sorry. אתה יכול להגיד מזל טוב יעל, זה משומן, כן? אתה יכול להרים 135 קילו, בנץ', You cannot. אני בנץ' 135, מה אתה עשית? שיעורי בית! אנחנו יכולים לראות את הכלב שלך, הוא כרגע בעונש כי הוא השתין עליי, אבל אתם יכולים לראות תמונה של הכלב שלי. הנה, תמונה של הכלב שלי. Where are you, my child dog? רגע, התמונה של הכלב. אני לא קורא צ'אט, כי אני כרגע מחפש תמונה של הכלב שלי. הנה. My child, my son, זה הבן, תכירו, זה הבן שלי. מאוד, מאוד, מאוד... ככה וזה חמוד, ואנחנו סולחים לו כל פעם מחדש, אבל כרגע הוא בדיוק עכשיו השתין על המרפסת, אז כרגע הוא לא פה. הוא כרגע בסדנת חינוך חדשה. ואם אתם שומעים אותו נובח, אז זה כנראה הוא. קוראים לו קוזיה. אני ארשום לכם כי זה שם רוסי. הנה, ככה רושמים את זה בעברית, וככה רושמים את זה ברוסית. זה השם של הכלב שלי. הנה, זה השם של הכלב שלי. מה עם הנזק? שמעו, אין לי, אם היה לי הנזק מחמד, הייתי מראה לכם אותה, אבל אין לי. אבל אם אני אנצח בטיקטוקר השנה, סרטון עם הנזק. סרטון עם הנזק. היי טלי. ראיתי דברים, אין לי נטפליקס, אני מצא, היי מיכאל, מה נשמע מיכאל? מה נשמע מי בוי, מי צ'י, מי לונלי סן? כמה אתה מתאר? וואו, אלי סנט טיק טוק יוניברס טו שהינז? שהינז ביג דאבליו.
זארקבוי הוא כולו בדאבל, הוא מלא בדאבל. דאבליו, זארקבוי, אתה מרוויח שיר עכשיו. תודה רבה זארקבוי, אני אוהב אותך, מעריך אותך המון ואני אוהב אותך. ועכשיו אתה תשמע שיר. אני חייב להעיף אנשים מהדיסקורד. הנה. פעם אתה מתאמן בשבוע, כשיתחילו הלימודים אני אתאמן פעמיים או שלוש בשבוע. וואו, תגיד נייר טואלט אם בא לך שניתן לך 100 לייק. נייר טואלט, תודה רבה. אלי תן לי? זה לא טוען לי, שאני מכיר, או שזה היי יונתן, תודה רבה על הברדים. רגע, אלי תן לי, זה אלי תן לי? אני לא בטוח אם זה אלי תן לי. יונתן, תודה רבה על הברדים, אני מעריך אותך המון. תודה רבה. היום זה לא הלייב האחרון, מחר יהיה הלייב האחרון, כי אז אני הולך לטירונות. תודה אלי, תן לי על הסוכריות. עכשיו אני סוף סוף אהיה שמן כמו שרציתי. אלי, תן לי, תנק יו מי ברדה. שמעתי שארידור בוגד בנועה? לא, ארידור לא, בעצם ארידור לגמרי יכול לבגוד בנועה, אני מאמין שזה יכול לקרות. אלי, תן לי, תודה רבה לעשרה ורדים. אלי, תן לי, תודה רבה לארבעה ורדים. אגב, אלי, תן לי, תודה רבה לשלושה ורדים. אגב, אתה קרוב משפחה של ארידור? ובכן, כמובן, אני אבא שלו. מי שממלא את המטרות של היום, מקבל ממני עוקב. בום, וואו, עוקב. תודה רבה רותם על ה... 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 ורד, תודה רבה, ויונתן, תודה. ארידור לא מת, ארידור בסדר, ארידור חי וקיים, והוא בסדר, והוא יהיה בסדר כמו תמיד. תודה רבה, יונתן, ואלי, תן לי. תודה רבה על כל הסכרת, תודה רבה על הממתקים, תודה רבה יונתן, תודה רבה טלי בוח, תודה רבה יונתן. מי זה ארידור? ובכן, מצחיק שאת שואלת, כי ארידור זה הבן שלי. כן, לפעמים רשום על הקופסה שזה עובד 99% קרה אחוז. תודה רבה על הורדים, סליחה, לא שכחתי לומר, תודה רבה רותם על הורדים, תודה רבה לך. אני מעריך אותך המון, תיזהר שארידור לא יגמור כמו וולטר ווייט. ארידור עוד לא בגיל של לגמור. זה א', כל. למה יש לך נמסים? למה לא? נועה אטלי אוהבת אותך, גם אני. אוקיי, שאלה הבאה. הצבעתי לך בטיקטוקר השנה, נשבע. אם אני מנצח, אני והנזק רוקדים את הריקוד שלי. אני והנזק נרקוד את הריקוד של... אל תתעסקו איתי!
אני גבר! איפה המשקפיים שלי? רגע, אה! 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 אל תתעסקו איתי! אני שנייה מביא את המשקפיים שלי! רגע! אחי, כל פעם שאני רואה כובע אני משתגע. תודה רבה. תודה. רגע, זה דניאל יונה? או, יאללה. דניאל יונה. אז מה, דניאל? שמעתי שהרבה מאוד צ'וצ'ות מחפשות אותך, זה נכון? דניאל, אתה שומע רגע? כן, לא. די! סליחה, זה לא אני. כן, מה? הצבעתי לך בתור טיקטוקר השנה. והצבעתי לך בתור סקילר השנה. כמה פעמים? כן. אתה אומר את זה סתם עכשיו. לא, אני הצבעתי לך ולדקוק. כמה פעמים? מה זה 600 צופים הם מטורפים? מה אמרת? הצבעתי לך ולדקוק. כמה פעמים? לא, אני לא משקר. אני לא משקר. הצבעתי גם לך וגם לדקוק. כמה אבל פעמים? זה אבל זה אמור להיות, אתה אמור לבחור סקילר אחד. נכון, אבל אני בוחר כמה. אתה מבין? דניאל, אוקיי. אני אומר, לך לנועה פינטו, או איך שלא קוראים לה, לך לנועה פינטו! ותגיד לה, נועה פינטו, את ואני, אני שומר נגיעה, אבל אני מוכן לגעת בך. אני דניאל יונה סקילר. תגיד לה את זה ככה, אני אומר לך, דניאל, דניאל, תגיד לה את זה ככה, דניאל, דניאל. אתה מצחיק אותי. למה אתה עם משקפיים? למה לא? דניאל, איך עברה השבת? שמרתי שבת, אני תמיד שומר. לא, איך עברה השבת? סבב? דניאל, אתה יודע, אתה יודע איך קוראים למה שהולך עכשיו? מה? קוראים לזה עכשיו סדרה, כי זה, כי אנחנו שנינו דמויות, אתה מבין? בעיקר אתה, אבל אנחנו שנינו דמויות. מה אמרת? אני אמרתי שאני דמות. אני דמות להשראה. לא, אני דמות נטו, אני נטו דמות. אתה רואה, אתה רואה אותי? אני דמות. אני. לא, לא אתה דמות, אני דמות, אני לא מדבר עליך, אני דמות. אני דמות. אני דמות. אני דמות! מה אתה עושה שלא שומע אותי? אני יודע שאתה שומע אותי! אני יודע שאתה שומע אותי! עכשיו אני שומע. מי שדמות לא שומע. מי שדמות לא שומע. אתה שומע? דניס, תרגע. דניס, תרגע, אני שומע. לא, זה לא בסדר. זה לא בסדר. אתה רוצה שאני טיקטוקר השנה יהיה מישהו אחר. אתה רוצה, עמית פורטל יהיה טיקטוקר השנה? לא, לא, זה בסדר. אתה יודע מה יקרה אם אני אסכה בטיקטוקר השנה? מה יקרה? אני הולך לעשות סרטון, אחי, עם אנה זק. אחי, לגמרי, אתה הולך לצלם את זה. אני ואנה זק הולכים לעשות את הריקוד שלנו. רק אומר לך. רק אומר לך. רק אומר לך. אני לא מתקרב לאנה זק. לא, לא. מה? אף אחד לא מתקרב לאנה זק, אמרתי. למה? אתה חושב שהיא תרצה אותך? מה הקשר? דניאל, דניאל, לא כולנו, לא כולנו מככבים באבנים מול הבנות. לא כולנו בהישרדות. דניאל, סרטון. סרטון. זה שאני ואתה עשינו סרטון ביחד לא אומר שאנחנו מאוהבים. מי זאת? זאת חברה שלך? יש כאן 1,000 אנשים. למה יש פה אנשים? חברה של דניאל! זה, דניס די, זאת לא חברה, דניס די, זאת לא חברה, אוקיי? איזה חברה? אין לי חברה. לא יודע. נכון, זה שומר נגיע. חברה של דניאל! די, זאת לא חברה שלי, דניס, אתה לא יודע מי זאת בכלל. זה לא אני. אין לי חברה. למה? כי עדיין אין לי חברה, אבל הנה, הוא יכול להיות שאולי מחר
אני אפחד במשיך. מחר אתה עושה סרטון עם הודעה או משהו? לא, אני לא עושה שום... אני לא נפגש... למה לא? למה לא? כי אני עדיין לא מכיר אותן, ואני מכיר אותן רק בטיקטוק, אוקיי? אז דני, יש לי שאלה, ברצינות. יש לי שאלה רצינית, אני יכול לשאול אותך? זוכר את חברה שלך, אני שכחתי איך קוראים לה, הזאתי ש... שכחתי את השם, הזאת שאוהבת כדורגל. הודעה? הודעה, אני לא זוכר את השם משפחה פשוט. אם אתה שומר, אני שואל את ברציון, זה בלי צחוק, כן? אם אתה שומר נגיעה, למה חיבקת אותה? באלוהים. תקשיב, אני אתן לך כמה שאלות לגבי שמירת נגיעה. מה זה שמירת נגיעה, אוקיי? כשאני מתכוון שמירת נגיעה, אני לא אומר כאילו לגעת בה ככה, אוקיי? זה מעבר, זה משהו כמו... אני אתן לך שלושה ניחושים. חדר, מיטה, חושך. אהה, אני לא יכול לומר את זה כי יחסמו אותי, אבל זה בעיקרון, זה בעיקרון... בעיקרון! זה בעיקרון, אבל, אוקיי? אבל ממה שהבנתי, אבל שומר נגיע זה אסור לגעת בבנות בכלל, אני לא מבין בזה. תראו, כולם חושבים שלשמור נגיע זה ככה, תראה? זה לא זה? זה אישה, זה אישה. אל תגיבי. לא. זה לא שומר נגיעה? לא, תקשיב. היא יכולה לעשות לי ככה, אני סבבה עם זה. או ככה, זה סבבה עם זה. אבל ככה זה לא סבבה עם זה. אתה שומר את עצמך לחתונה פשוט? דניס, אני לא יכול לפרט את הדברים האלה, דניס. לא, אני מבין, שנינו נולדנו באותה דרך, דניאל. אני מבין איך באים ילדים לעולם. אני בן אדם מושכל. אני עם השכלה. אוקיי. אבל למה שומר נגיע? זה לא פשוט, אתה לא תהיה ביחסים לפני חתונה, אי אפשר לומר את זה? בדיוק. בן אדם זה אז זה לא שומר נגיע, זה פשוט אתה שומר את עצמך לחתונה. אני קורא לזה שמירת נגיע, לא יודע. אבל נגיע זה יכול להיות פיזית נגיע. נגיע יכול להיות כמה דברים. דניס, נגיע יכול להיות מלא דברים. תלוי איך אנחנו מפרשים את הנגיע. יש, אני הייתי זה רב, רב הסביר לי. לא כולם פה דתיים, אז לא כולם מבינים. אני אומר לך את זה כי אני לא מבין. כי אני זוכר ש... כשראיתי את הסרטון עם ישראל בידור שאתה שומר נגיעה, אני בדקתי, ורשום באינטרנט שזה אסור לגעת בנשים. הנשים אסור לגעת בגברים, וגברים לא יכולים לגעת בנשים. אתה מבין את מה שאני אומר? אני מבין את מה שאתה אומר, אבל אני שומר נגיעה, אני דתי לפי דעתי, אתה מבין את מה שאני אומר? אתה דתי לפי דעתך? לפי דעתך, כן, אני כאילו, אני... תשמע, אני אוכל כשר, אני שומר שבת, אוקיי? שומר מצוות, הלכה, לומד קצת גמרא. לא, אבל אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה. אבא שלי רב. דניאל, my friend, my brother, my son in child, my child. אתה יודע מה אני אומר עכשיו? לא. אתה הבן שלי, תקשיב לי טוב. אבל אפשר לעשות יחסים בלי לקיים יחסי מין. תאמין לי, אני, המיטה הזאת יבשה כמו... יבש. לגמרי, כאילו. אתה לא מבין מה לא הולך פה. הכל לא הולך פה. אבל בכל זאת, אפשר יחסים בלי יחסי מין, אחי. זה כאילו, אני לא מבין, כאילו, ראיתי בישראל בידור, אם מישהו עושה לך מוב. אם היא עושה מוב, מה הבעיה? מה הבעיה שהיא עושה מוב? מה? מה הבעיה שמישהי תתחיל איתך? אני לא מבין. תשמע, אין לי בעיה שמישהי תתחיל איתי. פשוט דניס, בוא נסיים את העניין עם... לא, אני יודע שחברה שלך שמה, אני יודע שחברה שלך שמה, ושאתה לא באמת שומר נגיע, אני בטוח בזה. אני לא שומע כלום, אני בטוח בזה. חברה שלך שם, נכון? תחשוף. לא, אתה שומע. כל מי שלא דמות לא שומע. לא, כל מי שדמות לא שומע. הנה, בוא. וחברה שלי! הוא מפריע לי בטח נוספת לכולם את מה שכולנו ידענו! נכון? זה רק סביב הטומטם. אז מה? אחים במיטה של אחים, זה לא קשור, זה לא קשור. דניאל, זה לא קשור. מי יצא אותו אחי? תגיד, אתה בא להגיד לי שאני... אתה? איך הוא הספיק ללבוש את החרא הזה כזה מהם? מה אתה עושה? זה אלידה? לא, זה לא אלידה. זה יפחר. זה אלידה, נכון? זה אלידה, אחי.
תשאל אותו, הוא יגיד לך את מה שאני אמרתי לך. זה בסדר, אבל תבחר את הודיה פינטו, בסופו של דבר, זה בסדר. תבחר את הודיה פינטו. דניאל, בוא נעשה אגרד. אני לא שומע אותך. אני נאלץ לסיים את הלייב, אני הולך לעשות ריצה כושר, ולא הכל תלוי בבנות, אני הולך, אני אסכים. ישראלי, דניאל יונה, מפיץ את הכדורים, דניאל יונה, אלוף האלופים, דניאל יונה. הדמות הראשית, דניאל... דניס, ביי, אני לא רוצה לדבר איתך בחיים שלי, בחיים שלי לא רוצה לדבר איתך. לא, דניאל, אני מצטער. דניאל, אם אתה מנצח בסקילר ישראלי, כן? אני, אתה, אם אתה מנצח בסקילר הישראלי, לא זה, אם אתה מנצח בסקילר השנה, אני, אתה, נועה קירל ואנה זאג עושים את הריקוד שלי. סגור. אני גם. קודם כל צריך גם לדבר עם אנה זאק ועם נועה קירל. אבל אל תדאג, I got the facilities for that big man, אוקיי? טוב, אני עכשיו זז, כולם לכתוב בצ'אט, דניס הדמות, אוהב אתכם, דניאל יונה סקילר. אני דמות. אני הדמות הראשית. וואו, המשקפיים, אני לא זוכר כמה הייתי עם המשקפיים, גם אני לא... אחלה דניאל. אגב, תודה לכל מי שתרם. סליחה, אני פשוט, אני ראיתי, אבל אני דיברתי, אז מצטער שלא שמתי לב. אז זה. תודה רבה על כולכם. מה ארידור? מזל טוב. יש לי 1,700 אנשים בלייב, אני לא יודע איך לספק אתכם. אז אני... אתם רוצים לראות קסם? אתם רוצים, איך אני אוסף, תעקבו אחרי באינסטגרם, אני אנצל אתכם אם אתם כבר פה, תודה רבה מעיין. הנה, רוצים לראות קסם? למה עדיין יש פה אנשים? זה מפתיע, לא יודע לעשות קסמים, אני מצטער. אני יכול לדבר, מי אתה רוצה שינצח בטיקטוקר השנה? ברור שאני, אני רוצה לנצח. אתה דמות כמו שיש לך אבא. זה נכון, כי אין לי אבא. אגב, מחר אני הולך להיות בישראל בידור, אז אני אדבר איתם על שיתנו לי לנצח או שאני אשרוף להם את הבניין. כלומר, כן. תעשה את הריקוד אחר כך, תצרף אנשים. טוב, אם יש פה כבר אנשים, אז אני אצרף אנשים כדי שלא יהיה לכם משעמם. הקטע שאני לא יכול לצרף אנשים בגלל סיבות שאני לא יכול לומר. דניס, אגב, שלף, תודה רבה לך על התרומות של הכובעים והכל, כאילו זה היה מטורף, תודה רבה. רוצים לראות אותי רוקד? מה? אוקיי, לא יודע מה הלך פה עכשיו. תודה רבה מייסון על הזה, תודה רבה על הוורדים. עוד מעט כל הילדים ילכו, אבל זה בסדר. מי ינצח באח הגדול? תליה תנצח באח הגדול, בואו. אני ניחשתי את חיפה, אני אנחש את האח הגדול. תליה מנצחת. תודה רבה מעיין, תודה רבה מיקה. איפה ארידור? בכלא על רצחו של יצחק רבין. תודה רבה מעיין, תודה רבה כולכם. לאט לאט האנשים יורדים כי אני משעמם, אבל זה בסדר כי אני אוהב אתכם. אילנה גם מתמודדת, נכון? אז אילנה או תליה, אחד מאלה. תודה רבה מעיה, מיקה. תודה רבה מיקה. מה הבעיה? אני לא בטוח מי אני רוצה שינצח, תליה או אילנה, אין לי שמץ. יש לי התראה חדשה בפייסבוק? האומנם? חברים? אם אתה הולך לנחש את השם שלי, אני אביא לך מכרה זהב. בוא נראה. אני צריך לראות איך אתה נראה. אני לא מבין מה הולך, מי יותר טוב, הג'וק או ארידור. אני לא, אוקיי, אני לא יודע למה, הג'וק, השם שלך זה תומר. תומר. כן, קוראים, לא, ארידור זה הבן שלי, אני אימצתי אותו. מכבי חיפה או פריז? פריז תנצח במשחק הבא 2-0. זה יהיה 2-0 במחצית הראשונה, וזה ייגמר 2-0 במחצית השנייה. זה יהיה במשחק הבא של פריז מול חיפה, אני מתערב, מה שבא לכם. תודה רבה יסמין, תודה רבה ג'י, תודה רבה לכם.
אני, יש, כאילו, אני מעריך את זה המון. לאט לאט האנשים יורדים, אבל לפני שאתם הולכים מהלייב שלי, אז תעקבו אחריי ביוטיוב ובאינסטגרם. אני מאוד אעריך את זה. ותצביעו לי לטיקטוקר השנה, אני אנצל אתכם כמו שצריך. תודה רבה, זארקבוי. תודה רבה, יסמין. אני מעריך אתכם המון. אם אתה לא קורא את ההודעה הזאת, אנה זק לא אוהבת אותך, אנה זק אוהבת אותי. אני יודע את זה. אני יודע את זה. אני יודע. היום גם אני דייקתי איטל מוסרי בסרטון, והוא ראה את זה. ועכשיו אנחנו החברים הכי טובים. תודה בנימין על הברדים, מעריך המון. אנה זק הוא אגם בוחבוט, אנה זק בלי שאלה. וואי אחי, יש לי כל כך הרבה תוכן אם אני אנצח בטיקטוקר השנה. אתם יודעים כמה מפורסמים אני אנצל? את כל המפורסמים אחי אני... את כל המפורסמים אחי אני אנצל! את כולם! תודה רבה מעיין וסתם ילדה ורדיץ, תודה רבה לכם. אני עומד לעשות סרטון אחי עם נועה קירל, עם אנה זה... נועה קירל, אני לא מבין למה אנשים שולחים לי הודעות כאילו הם מצפים שאני אענה להם באמצע הלייב. אני לא יכול לענות לכם, אני לא יודע מה אתם רוצים שאני אעשה. אז בקיצור, אחי, נועה קירל, אנה זק, מי עוד יש שם? טל מוסרי! טל מוסרי! כל המפורסמים, אחי, צפו ל-800 סרטונים ביום הזה, אני עומד לנצל את היום הזה כמו שצריך. מעיין המלך, דור, תודה רבה. היי אוריאן, אני בן 19. נועה קירל או אנה זק, אנה זק, בלי שאלה. תודה רבה לכולכם, תודה רבה, אני מעריך אתכם המון, זה מטורף, אני כאילו, אני לא מבין, לא מגיע לי, אבל תודה רבה. ראיתי סרטון ביוטיוב ונבהלתי איתך, זה היה מפחיד הסרטון ביוטיוב. תודה רבה לכולכם. Thank you my brothers for... אני אוהב אתכם. אני פשוט אוהב אתכם, אתם מבינים? בלעדיכם אני כלום. אתם מבינים? אני לומד כרגע משפטים, אני עונה לשנה ב' באוניברסיטת תל אביב. הצבעתי לך כטיקטוקר השנה. או, אחי, תודה רבה על ההצבעה ותודה רבה מעיין על הממתקים. איפה המוזיקה? איפה המוזיקה? איפה המוזיקה? הנה. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, the vomit on his sweater already. Mom's spaghetti is nervous, but on the surface he was calm and ready to drop bombs. But his things, arms are heavy, but the whole ground goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. תודה רבה זארקבוי. איך אתה בן 19 ועדיין לא בצבא? זה בגלל שאני בעתודה צבאית. תודה רבה ביי ולזארקבוי, אני בעתודה צבאית. אני עושה תואר. ואחרי התואר אני הולך לשרת. אתה רוסי? כן, אני רוסי. רוסי שלם. אני בא אליך עם חברים בעוד שעתיים. בעוד שעתיים אני לא אהיה בבית, my guy, my friend, my best friend. חבר אחי, תודה רבה, סתם ילדה, תודה רבה, ביי. כן, עוד שעתיים אני לא אהיה בבית. יספום, תודה רבה, תודה רבה. פשוט אני אומר כל הלייב תודה רבה. אתה עושה סרטון על דיין לייט, אני אנסה. ראיתי אותך יוצא מהבית, איך אתה נעול? אתם לא ראיתם כלום, זה לא היה אני. דניאל יונה או אנה זק. אנה זק או ארידור, אנה זק. שם של רכב בשביל אדיט. אוקיי. לנדרובר. ריינג'רובר. בנדו, כלומר, סליחה. נעמי, איתן. הצופים יורדים לך מאוד מהר כי אני ממש משעמם. תודה רבה דניס אהובי על הברדים. אפשר עוקב, כולם רוצים עוקב. הצבעתי לך בטיקטוקר השנה, תודה רבה, אני מעריך המון. אנה זק או טיקטוקר השנה, אנה זק, היא יותר טובה ממני. אתה אוהב מיונז? כן.
מכבי חיפה או תל אביב? אני באמת ש... אני לא יודע, אין לי שם, נראה לי... פשוט חיפה יותר טובה, אז אני אקח את חיפה כי היא יותר טובה. אנזק או דניאל יונה, אנזק. צ'או, איזה תואר אתה לומד? אני לומד תואר במשפטים, אני עושה עתודה, אני עונה לשנה השנייה שלי באוניברסיטת תל אביב. אני מתחיל ב-23 לאוקטובר, את השנה השנייה שלי. ברסה או ריאל, ריאל, תדבר רק ברוסית, אסור, כי אז לא תבינו מה אני אומר, אתם מבינים? לאן אתה הולך עוד שעתיים סתם לטייל בחוץ, עם, עם המחשבות שלי? דפק לי המוח, שכחתי מה רציתי לומר. מי זה החולה נפש הזה? אני לא יודע מי זה החולה נפש הזה. לי קוראים דניס. תן חרוז לחציל, פדו... מציל. לא יודע, הדבר הראשון שעלה לי לא, לא כל כך טוב. יותר חזק, מה? מה תקני, וואו. איך אתה אוכל קורנפלקס? עם מים. לפעמים אני גם לא, לא שופך כלום. רקפת. אנזק או אני? אנזק. בלי שאלה, אנזק. היי דניס. הצבעתי לך לטיקטוקר השנה, תודה רבה. תודה רבה מחזירה עוקבים על, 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 על ורדים. תודה רבה. דדי דניס? אוהו, כן. רק דדי דניס בצ'אט. תביא את ארידור, אין פה פילטר של ארידור, אני מצטער. טיק טוק לא אוהבים את ארידור, אתה אוהב אותי? כן. הצבעתי לך טיק טוק הראשונה, תודה רבה. תודה רבה. הרצוג ימרים אחר לאנגליה להשתתף בהלווייתה של המלכה אליזבת השנייה? מה אכפת לי? יש לי את עומר שמביא ורדים, תודה רבה, עומר. מי צריך את המלכה אליזבת? יש לי את עומר. עומר יותר טוב. עומר is the best. Is the best, עומר. די! הרגע ראיתי את הסרטון שלך ביוטיוב, יופי! מקווה מאוד שנהנית, תראו את הסרטון שהעליתי היום ליוטיוב. תקנו! תקנו. תגיד מילה רנדומלית. קושי יכול לקרוא הודעה אחת. אני אפילו לא הבנתי מי רשם לי, אתה מתעלם, כי אני לא ראיתי. נועה קיר אלוהן נזק, הנזק. משהו, מישהו שאל משהו על תיאטרון, אבל לא הספקתי לקרוא. היי דניס. כיף לי בלייב שלך, גם לי כיף שאני אותם... אחי, אני ארס! אתה לא יכול להתעסק איתי, אחי! אני נולדתי ברחוב, אחי! אתה יודע איך אני מקבל את כל הבנות שלי? כי אני גר ברחוב, אחי! ומי עובר ברחוב? בדיוק, כל הבנות שלי. אז אל תעסקו איתי. ראיתי ברייקינג בד, כן. אנזק או בוגטי? אנזק. אנזק או המים שאתה שותה? אחי, אני עומד לקבל... מה זה, אחי? כל הידיים שלי מפוצצות. אז אנה זק או המים שאני שותה? תודה, יסמין, תודה רבה לך. או לך, אני מניח שזה לך, כי זה יסמין. אז המים שאני שותה או אנה זק? אנה זק. אנה זק. קראת את הכתבה על אנה זק בעיתון? אני לא, אני בקושי יכול לקרוא, אז לא. אנה זק או ארידור? אוקיי. אנה זק. תודה רבה, יסמין. יסמין? יסמין WX, תודה רבה לך.
תודה, תודה רבה לך יסמין. You are the shine of my light and I need you. איפה אבא שלך? אני לא יודע. באמת שאני לא יודע. מה אתה ער בשעה כזאת? אמרתי לך לישון, עדיין לא מאוחר. תודה רבה יסמין על הברדים. מעריך המון. יוצא לי גרפסים. תודה רבה יסמין. די בז. תודה רבה יסמין. ברק המלך. אנה זק הוא אתה, אנה זק לגמרי, אני לא שווה את זה. תודה רבה יסמין. היום הגמר של האח. היום תליה הולכת לנצח באח הגדול. אלא אם כן זאת תהיה אילנה, ואז אילנה תנצח באח הגדול. ואם בר צודקת והיא מקומבנת, אז בר תנצח באח הגדול. תודה רבה, מחזיר עוקבים על הברדים. או, יש לי מלא ילדים במרתפים, אבל אני לא יודע מי גרם לי לצעוק להורים ולשמיים, כי אבא שלך טבע עכשיו במים, אני גר בגבעתיים ונסעתי לירושלים ושתיתי מים. תודה רבה, מחזיר עוקבים על ה-50 ברדים, מעריך המון. ראית דברים מוזרים? לא. רק אתה יכול לחזור את העתיד, זאת תהיה תליה, תליה תנצח את האח הגדול, אין מה לצפות, זה כי תליה הולך לנצח, אני כבר יודע את זה, אני יודע את זה. ראית של קנה נבון נפטר, אין מצב בחיים של קנה נבון נפטר, אני עומד לבדוק את זה אחרי הלייב, כי הוא גר 5 דקות מהבית שלי, ואתמול הלכתי החוצה ולא ראיתי שום מודעת אבל על קנה, אז אני אבדוק את זה אחרי הלייב. הארנף שלי נפטר, R.I.P. כאילו אפשר לאכול אותו, אני מניח, כאילו. לא יהיה חכם, אם, אני אגיד לכם מה, אם היה נורמלי לאכול כלבי, מה זה היה? מה זה? אחי, מה? מה זה היה? זה היה יסמין? תודה רבה. מה הולך פה? למה? תודה רבה. נא! אחי, באמת, אני כל כך מעריך אתכם שזה מדהים. אני לא מגיע לי כל האהבה הזאת שלכם. אבל אני אוהב אתכם. כי אתם נאמבר 1. סקילר נאמבר 1. אז תודה רבה, יסמין. אולי שיט, אחי, זה וואו. מה זה היה? אוטו? זה מגניב, תודה רבה יסמין, תודה רבה אבי! שאלו אותי משהו אבל פתאום אוטו קפץ וזה הפתיע אותי לגמרי אז אני שכחתי על מה דיברתי אבל זהו זה היה מטורף אחי, זה היה פשוט מטורף. היי גבר, מה המצב? אני בסדר, מה איתך? תודה רבה רותם על הוורד, מעריך אותך המון. היי! Achieved! סובסקרייב! מי הסובסקרייבר? מי הסובסקרייבר החדש? Let's go! בוי! קיבלת עוקב. יופי, כל הסובסקרייברים. תודה רבה, שרק בוי. תודה רבה כולכם. I love you, my children. אני לא צריך ילדים, כי כולכם הילדים שלי. אני אגדל אתכם ואני אברח עם החלב. אני אברח עם החלב! תודה רבה, יסמין. תודה רבה, שרק בוי. My child! You are my son! אני ארקוד עכשיו. כן, כל הברדים בזמן ש... כן, כל הברדים. כל הברדים. אני לא עושה את זה מהר, כי אז המשקף... אחי, מה הולך פה? שקט! יסמין, לא, אני אוהב אותך יסמין, או אותך. כולם תעקבו אחרי יסמין, טופ ג'י, תודה רבה יסמין. כן, אני מכיר את סיגל ליבי. אחי, מה הולך פה? תודה רבה יסמין. תודה רבה. אוקיי, וואו, תודה. וואו. אני לא זוכר על מה דיברתי. גם טורף, כולם לעקוב אחרי יסמין, טופ ג'י, אחי. יסמין היא טופ ג'י. תודה רבה, יסמין. תודה רבה, אושר. תודה, יסמין. תודה, אושר. תודה רבה לאבא שלי שהוליד אותי ואז עזב אותי בגיל 3.
הכוס יש פריץ עליה. תודה רבה, אושר. למה יש... איך זה יש פריץ עליה? ריקוד התיאטרון, אני אישית מעדיף תיאטרון. תודה רבה על הכדור, ברל, מעריך אותך המון. תודה רבה, יסמין. תודה רבה, דרגון בול זו סדרה מדהימה, ותודה רבה, אושר, על הכדור. כדור? מה זה? Help me reach my goal star? מה זה? אחי, יסמין, כולם לעקוב אחרי יסמין, באמת מגיע לה את כל האהבה שבעולם. ראית את המנגה של דרגון בול? כן, אחי, פריזה השחור, אחי, זה היה כזה מטורף. זה היה כזה מטורף, אחי. תודה רבה, אוהבת. תודה רבה. אנה זק, אוריאל מדריל, אנה זק. אנה זק, she is my child. תודה רבה יסמין על הברדים, מעריך, או כן. תודה מאיה. או, אמרו לי משום, אבל תודה יסמין, או. או, אני רוקד. או, אני רוקד על הברדים, או. או, כל הברדים נופלים כש... או. או, כל ה... כל הברדים... או, כן. 68. תודה רבה יסמין, ראיתי אותך בים, נכון? אני הייתי בים ביום שלישי, שני, משהו כזה. שלחתי ברד לפני שנייה, תודה רבה. אני ילדה כה קטנה ועדינה. תודה אושר. תודה אושר. שיחקת רובלוקס פעם כשהייתי בכיתה ה', אני זוכר ששיחקתי בזה. או שאתה עונה לי או שאני יוצאת מהלייב, אני עונה לך. כן, אני אביא לך את הרול כשאני אחרי הלייב, כי אני לא יכול לעשות כלום בגלל שאני בלייב. אבל תודה רבה לכולכם, זה אשכרה היה טורף. אז על מה דיברתי לפני שהכל התפוצץ לי? אנה זקו, יסמין, יסמין, בלי שאלה, היא המלך קזחסטן, אני המלך של קזחסטן. אנה זקו, או, אני ילדה כה קטנה ועדינה, למה זה לא? טיפה יותר ארוך, אני ילדה כה קטנה ועדינה. תודה רבה, אושר על הוורד. אני בן 19, תראה את הג'וק בלייב. וואי, אם יהיה לי ג'וק בחדר, אני אתפוס אותו אחר. אני כבר לא מפחד, מרוב שאני עשיתי סרטון על הג'וק שעל הקיר, אני לא מפחד מהם, ואני הולך לתפוס כשאני עומד לראות אחד בחדר שלי. I'm stronger. I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better. תודה רבה. תודה רבה מוריאל! Thank you so much my child ויורינה חמודה, תודה רבה לכולכם. תודה. פשוט תודה. תודה! אני ארס, אתם מבינים? מה עם הניחוש של המספרים? ניחשתי אותם. אני יכול לנסות את זה עוד פעם. תשיר שיר של אבי אברומי. אני לא מכיר את השיר של אבי אברומי, אבל... אני יכול לשים אודם בלי לנסות. תודה אושר על הגלידה, הסדרה הובאה לך זה דרגון בול? בלי שאלה. בלי שאלה הסדרה. או, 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 אחי זה נראה כזה אמיתי, אפילו לא. אחי אפילו לא, תודה רבה יו. יסמין, תודה רבה! טופ ג'י, יסמין היא טופ ג'י. אז זה לא עוד... אתם חושבים שזה עודם, אה? אבל זה לא עוד... אחי, זה אשכרה עובד, תודה רבה, יסמין. זה מטורף, בקושי רואים שזה פילטר, מה? אחי, בקושי... או... אחי, זה מטורף, אפילו לא רואים שזה... אפילו לא רואים שזה פילטר! תודה רבה, יסמין על הוורדים, מעריך אותך המון. איך זה עובד?
מה? אחי, זה... זה אשכרה לא מראה שזה פילטר! אני... מה? איך? זה כאילו שמתי אודם, אבל לא שמתי אודם! איך זה... הנה, זה לא מגיע... רגע, מה? אחי, זה... איך זה אפילו לא נראה כמו פילטר? מה זה? אחי, זה לא נראה כאילו יש לי פילטר. אני... אולי זה... אולי החיים האמיתיים שלי זה פילטר, אחי. מה זה? כזה מטורף. תבדוק במראה, אני לא צריך מראה, אני לא שמתי עודם. איך זה הגיוני בכלל? איך? זה לא פילטר, בטח זה פילטר. הנה, הנה. אחי, סבתא שלי בסדר גמור. אתם חושבים שאני לא... איפה התחתונים שלי? אני אעשה... רגע, איפה ה... אפילו יותר טוב! אחי, אם אני אהיה בת, אני אהיה הבת הכי יפה בעולם. אוקיי, איפה התחתונים שלי? איפה... Where is my underwear? איפה התחתונים שלי? איפה הם? תחתונים? הנה, לא, זה חולצה. אין לי תחתונים. כאילו, אין לי עליי תחתונים. רגע. וואי, אחי, למה זה? איפה התחתונים שלי? טוב, ניקח את זה. ניקח תחתונים מזויפים, הנה. אחי, אני חייב לנסות, די, אני חייב לנסות. אני נראה כמו אישה! אני נראה כמו אישה! אוקיי, רגע. רגע. אז, שלום. קוראים לי שירלי, ואני עובדת עם הוט מובייל, תודה רבה שני על הוורדים. אחי, אני נראה כמו אישה, למה אני נראה כמו אישה? אני נראה כמו אישה. תודה רבה ממתקים על הוורדים, מעריך את זה המון. אוקיי, די עם להיות מוזר, אוקיי, דניס אתה מוזר, אוקיי. תודה רבה על הממתקים. מה לעזאזל אתה עושה? אחי, אני דמות, אחי, אני פשוט דמות. אני ודניאל יונה, אנחנו בארץ הדמויות, אנחנו הדמויות הראשיות בארץ הדמויות. תודה רבה, YR על הוורד. אפשר להצביע לישראל בידור, יש לי בפרופיל הצבעה כזה, קישור שאפשר להצביע, וזה מגניב. תודה רבה על הדונאט ממתקים. מה עם חברה של ארידור? חיים באושר באושר, אתם מבינים? תעשה תחרות, אתה לא עונה לאף אחד, אני מנסה לענות. תעשה תחרות, מי רוצה תחרות? אתם רוצים תחרות? אתם רוצים תחרות? תודה רבה על הממתקים, מי רוצה? טוב, תחרות. מישהו שאני אוכל לדבר איתו בעברית. כן, אם אתם מבינים על מה אני מדבר. תודה רבה, דניסטל! דניסטל, זה אני! זה אני מהעבר. איפה, where is people that speak my language, our language? אני לא, זה לא מביא לי אנשים, זה פשוט לא מביא לי, אני לא יכול, אני מצטער. אנה זק בדודה שלי, אנה זק היא חברה שלי. וזה לא משנה שיש לה חבר, כי בוגדת. אתם מבינים? וזה בסדר. אם זה איתי זה בסדר. אוקיי? וואו, האנגלית שלך טובה, תודה רבה, אני נולדתי בחול. אני ואת תראה לעד שנינו מחול, ממאדים. מה זה, הזעקה בלייב? למה שתהיה לי הזעקה בלייב? יונה מעופפת? אני אף פעם לא ראיתי יונה שהיא לא מעופפת. תודה רבה, דניס טל, על הברת. אנה זק הוא המנהל שלי, אנה זק. תראה את המחשב שלך, הוא כרגע לא בחדר שלי, שם הוא נטען. הנזק הוא העוקבים שלי, בלי שאלה אחי. העוקבים שלי, בלי שאלה. איפה בחול? במאדים. אוקיי. הקלטתי את חלק מעניין והמצחיק מהלייב, למרות שכל הלייב מצחיק, ואחרי הלייב אני אעלה אותו ואתייג אותך. אוקיי, אני אעשה לייק.
בן כמה אתה? אני בן 19, תפתח את האפשרות להיות איתך. נכון, תהיו אתם איתי בלייב. נראה לי פתחתי את זה, אני חושב שפתחתי, נראה לי. אנה זק או אבא שלך, אנה זק בלי שאלה, אני הייתי בלי אבא שלי 80 שנה, אז אני יכול להסתדר עם עוד כמה זמן. הנה, דנקמן, העורך שלי, יאללה בוא נדבר. אנה זק או אבא שלי, אנה זק. אנה זק. הנה העורך שלי. כולם להגיד שלום לדנקמן. מה קורה? דנקמן, הם אומרים לך שלום, סוג של... עדיין לא, אבל הם אומרים לך שלום. הנה, זה העורך שלי. תנו לו לייק. תנו לו, תנו לו. אני לא יכול לעשות לך לייק משום מה. אבל אני עושה לך לייק. דנקמן, אני עושה לך לייק. תדע שאני מנסה, אבל לא מצליח. דנקמן, מה אתה חושב על המצב הגיאופוליטי בחברה שלנו? וואלה, לא יודע. לא, לא, מה אתה חושב על המצב הסוציו-אקונומי שלנו? מה? מה אתה חושב שהסיבה שהדר מוכתר עדיין לא ניצחה בבחירות אומרת? שהיא דמות, היא השקעה דמות. כולנו דמויות, אני, דניאל, יונה, ליאור סורין, אנחנו כולנו דמויות, אחי. אני אפילו דמות. אתה גם דמות, אתה גם דמות, כולנו דמויות, אחי. בסופו של דבר, הממשלה שולטת על כולנו, אנחנו כולנו דמויות, אני הדמות הכי גדולה, וזהו. דנקמן, יש לך 7 מילים, 7 מילים. אוקיי. אל תשכחו להצביע לדניס בנבחרי השנה של ישראל בידור. אוקיי, זה מספיק טוב. דנקמן, תודה רבה, קח חיבוק. הנה, קח חיבוק, אני אוהב אותך המון, תמשיך להיות מלך, ושבת שלום. תנו לדעת, תעקבו אחרי זה. שבת שלום. ביי, מלכנו. אוי, אחותו. דה סיסטר. דה סיסטר. דנקמן סיסטר. איזה חיבוק, כן, אני ממש אוהב חבק. דניס, אני הכדור, אחי, אני הדמות הראשית, אחי, אני כזה דמות. אם היו דמויות, אחי, והיה היה מי שיצר את הדמויות, אני יצרתי את הדמויות. האם זה ש... או! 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 מעט סס! מעט סס! אם אתם שואלים, זה היה נראה מעט סס עם, עם הכלב הקטן ש... שרצתי בו. תודה רבה, עומר. You are my king. תודה רבה לך. תודה רבה, רותם, על הורדים, מעריך המון. אתה יכול לספר בדיחה שחורה? אני לא... תודה רבה, עומר. אנה זקו, אני, אתה, או את. אליהו, תפסיק לשתות שפרייט. פרייט. אפשר, אוקיי, עומר, you are the man of the hour, כך מלכנו. יסמיני המן of the hour, אבל יסמיני W מעבר לעולם שהיכול, העולם לא יכול לדמיין עד כמה יסמין W, אבל זה בסדר. אתה לא רואה את האח של הגמר הגדול? אני לא ראיתי האח הגדול, זה לא מה, כאילו, אני ראיתי, אני מתעניין באח הגדול, אבל... אני אוהד עזק, ברור שאת או אתה, דעה דאבליו, דעה דאבליו, לאה דאבליו, לאה גולדברג. מת עליך, לא, אני מת עליך או עלייך. דניס, הצבעתי לך, תודה רבה. למה אתה אוהב, למה אתה לומד משפטים? אני אגיד לכם מה, אני נכנסתי לטיק טוק בכיתה, ב-2021, בשני לינואר 2021, אני חושב שזה כיתה י' א', י' ב', לא, כיתה י' ב', י' ב'? כן, י' ב'. באמצע י' ב', בשני לינואר ב-2021, אני נכנסתי לטיק טוק, והתוכנית שלי מההתחלה הייתה להיכנס לעתודה, כי אני ממש רציתי ללמוד ולקבל תואר. אז בדקתי מה יש להם, קיבלתי משפטים, ואני בינתיים לומד משפטים, ועושה טיק טוק בו זמנית. היי, מנדל אדאפו, סליחה. אופק, אופק אחי, אני מה זה מצטער, אני נכנסתי ללייב ושכחתי, ואחי אני שכחתי להעלות את הסרטון, אבל אל פחד, אני מסיים את הלייב ואני מעלה את הסרטון.
אני מצטער. אני מסיים את הלייב, ואני מעלה את הסרטון אופק, אני מבטיח. אגב, תעקבו אחרי מנדה לדאפו, אחלה עמוד של דאפו. ואופק מלכנו. אנה זק או כלב? אנה זק. אנה זק. אנה זק. זוכר אותי בחורת הילדים שבאה אליך, באה אולי יותר מדי ילדים הביתה, אז אני לא זוכר. עשיתי כבר סרטון עם TGI, כן, כבר צילמנו את הסרטון, אני לא בטוח מתי הוא יעלה אותו, אבל צילמנו את הסרטון עם TGI, אז הוא יעלה מתי שהוא יחליט, אני לא יודע, לא אכפתי. אנה זק או אופק? אופק הזה? אז אופק, אופק W. זה מה שרציתי לומר עכשיו. בילי אייליש או אריאנה גרנדה? אריאנה גרנדה, אני חושב. כאילו שתיהן טובות, שתיהן טובות. למה לבחור כשאפשר גם וגם, אתם מבינים? למה להגיד רונלדו או מסי, כשאפשר לומר ששניהם אגדות הכדורגל? למה לומר ששניהם מטורפים? למה לא לשמוח? למה לא להיות שמח? אלקנה, אחי, אני לא מאמין שאלקנה, אני לא מאמין לך, אני חושב שאתם עובדים עליי. אלקנה הוא 5 דקות מהבית שלי. אין, אני לא מאמין לכם. אני, כשאני מסיים את הלייב, אני מיד הולך לבדוק, כי אני לא מאמין לכם, בכלל. אנזק או טיקטוק. אם אתם לא הייתם בטיקטוק, הייתי אומר אנזק, אבל אתם בטיקטוק, אז אתם. מסי או אנזק, אנזק. אני סימפ. אנזק או הכלב שלך, הכלב שלי, חד משמעית. תראו איזה W. אני לא מאמין לכם לגבי אלקנה, אני עומד לראות את זה אחרי הלייב, אני לא מאמין לכם, אני פשוט לא מאמין לזה, אין מצב בחיים. אין מצב בחיים. אני אבדוק את זה אחרי הלייב, אבל הנה, תראו את הכלב שלי. אני כרגע לא מסתכל על הצ'אט, אני לא רואה כלום ממה שקורה על המסך, כי אני מחפש את הכלב שלי, my big dog double, הוא לא big, אבל my dog, הנה. אוקיי, הנה הוא עושה את האימונים שלו כי הוא מתאמן. תראו איזה אימון. תראו איזה מלך. תראו איזה מלך. תראו איזה... זה מלך. עשיתי סרטון עליך, תראה, אני אראה אחרי הלייב. תודה רבה שעשית סרטון עליי. איך אני... יש לך אחים? לא, אני בן יחיד. הכלב של דניס דאבליו, בדיוק, הכלב של דניס דאבליו, סיאט או סקודה? סקודה, בום. אחי, תעזוב משפטים, זה יקרה מתישהו? לא, זה לא יקרה, אני אסיים ללמוד. אני מקבל את התואר שלי מתי? יסמין! אם הייתי יכול להביא לך את המשקפיים שלי, הייתי מביא, הנה. אני ילדה כה קטנה, יסמין. ביג דאבליו. ביג דאבליו. תודה רבה, יסמין. אחי, יסמין, טורפת. אני בדיוק עורך משהו לפדיק שול, אבל זה לא אומר שבגדתי בך. אוקיי. אם אתה לא בגד בי, אז בסדר, רבו. אין לי בעיה עם זה. בת 80 זורם לגמרי. אנזק או החתול שלי, החתול שלך. תודה רבה, מטר אשר. שלום, קוראים לי לי, את זה, על מנה שנוכל, נוכל, זה היה ספורט של הטים הכי בארץ, תוכן מטורף, יסמין! ביג, W, אחי, ביג, ביג. הכלב שלי לא שמן, הכלב שלי מגניב. בת 80 זורם לגמרי, מרוול או DC, סרטים מרוול, קומיקס, DC, ומצויר, בלי שאלה, DC. אחי, אני רוצה שתביאו עוקב גם ליסמין, הבחורה שבמקום ביג דאבליו. אחי, אני רוצה שבאמת תביאו ליסמין עוקב, מגיע לה לגמרי, מגיע, אני מעריך אותך המון, תודה רבה יסמין, זה בכלל לא מובן מאליו, ובאמת באמת תודה, תודה רבה לך יסמין, תודה, תודה. מה זה? כמה סנטים יש לך? אוקיי. ילדים מוזרים. תודה רבה על הורדים, חתולה קטנה. יש לך שיער? כן. אני יודע, מפתיע, נכון? מפתיע. תודה רבה, מטר אשר. נראה, אני מקווה שככה קוראים לך. אפשר לייק על הסרטון האחרון. תתייגי אותי. זה סטורה של
שלנו פה! זה תמונה שלנו פה! אחי, יסמין, ביג דאבל, כאילו, יוג' דאבליו, אחי, כאילו, תודה, יסמין, מעריך אותך, כאילו, אלוהים לא יכול לתאר גם אני מעריך אותך, כאילו, באמת. מה? תודה רבה לך, יסמין. הלאה, דניס טל. בוא נראה. תביא עוקב כי יש לך הזדמנות, אני עושה סרטוני דרגון בול. אני אביא לך עוקב כי אני ממש אוהב דרגון בול, אבל כדאי שהערוץ יהיה טוב. אני עומד לראות אותו, אני ממש... אני ילדה כוח עמודה וקטנה! תודה רבה, יסמין. מעריך אותך המון. אוקיי, סבבה. אני לא... אוקיי. מה זה, מה זה? תודה רבה מטר אשר על הוורד, מעריך לך המון. תודה רבה חתולה קטנה על הוורד, אבל מישהו שאל אותי משהו על חיה? או, אני ילדה כוח עמודה וקטנה! או, אני כוח עדינה ועדינה. מישהו שאל אותי, וזו שאלה מגניבה, אבל אני לא הספקתי לראות אותה. מה השיא שלך בבנץ'? שתי חזרות, 135 קילו. אבל זה היה לפני הרבה זמן. כרגע השיא שלי זה נראה לי 120 קילו לחזרה אחת. אבל אני אשתפר, אני יכול יותר, אני כאילו לגמרי יכול יותר. תיאקתי אותך בסרטון האחרון שלי, יופי, אז אחרי הלייב אני אבדוק אותו. הרבה שאלות שאני לא יכול לענות עליהן. תודה רבה יסמין על הורדים, מעריך אותך המון. היי דניס, שלום, שלום. מה עם הג'וק שעל הקיר? הוא מלך. הוא יחזור ביום ראשון או ביום שני, תתכוננו, הג'וק שעל הקיר חוזר ביום ראשון או ביום שני. תודה רבה יסמין. תודה רבה חתולה קטנה, אני מעריך אתכם מאוד. תודה רבה רבה. וחתולה קטנה גם. שאלות מאוד מוזרות. תודה רבה יסמין. ביג דאבל, ביג דאבליו. ביג דאבליו. דאבליו ליסמין, דאבליו. יסמין, יא ג'י של הלייב אחי. ג'י של הלייב. תודה רבה יסמין. טוב, אוקיי, זה הרבה. אוקיי. או מתי. אוקיי. אני ארקוד שש ורדים, לא? או, כן. או, אני רוקד ויש ורדים. או, אני רוקד בוורדים. או, כן, כל הוורדים. או. ים של ורדים. וישתה, או. אוקיי, או. בחיים האמיתיים אין כלום, אבל במסך אני רוקד בוורדים. או, תודה רבה. או, אני רוקד. או. כל כך הרבה ורדים ש... אבא שלי עזר, איפה היית 15-16 שנה, לא אכפת לי, ביי. תודה רבה יסמין, תודה רבה חתולה קטנה, אני מעריך אתכם המון. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. אוקיי. תודה רבה חתולה קטנה. אוקיי. אתה מלך, לא את מלך יסמין. אורל, תודה רבה על השישה ורדים, בחתולה קטנה, גם תודה רבה על השני ורדים, מעריך אתכם המון.